בעצה הזו אנחנו נעבור לנושא אחר, להורדות הפיראטיות של המוזיקה. שלום לעורך הדין מוטי אמיתי, מנכ"ל הפדרציה הישראלית לתקליטים והקלטות. שלום לכם. אני מבינה שבעצם נפל דבר בבריטניה השבוע, ויש לזה גם השלכות על זכויות היוצרים בכל העולם. אכן, בבריטניה, באנגליה, ישנה איזושהי יוזמה של קידום חקיקה מאוד מאוד משמעותית, שהיא אמורה להגן על בעלי הזכויות באופן כללי, ובאופן פרטני יותר, לעסוק בין היתר גם בתופעה הולכת ותופסת תאוצה, המכונה והידועה לכולנו, תופעת הקודי, אותה פלטפורמה שמאפשרת צפייה פיראטית ושימושים פיראטיים בתכנים מוגני זכויות יוצרים, מבלי לקבל הרשאות מבעלי הזכויות. אם מסתכלים על התעשייה המקומית, מה ההשלכות של זה על היוצרים הישראלים? מה בכלל מצבם היום מבחינת זכויות היוצרים שלהם? לצערי, המצב הוא בכי רע, כי החקיקה בישראל עדיין לא נותנת מענה לתופעה הפיראטית במדינת ישראל. אין שום התאמה למצב הטכנולוגי הקיים במדינת ישראל, וזה תופעת הפיראטיות. אנחנו למעשה איזשהו חוד חנית לרעה ביחס למה שקורה בעולם בנושא הזה של הפיראטיות. אנחנו מהווים דוגמה מאוד שלילית בנושא הזה, אבל אתה יכול לפרט? כן, בהחלט. אנחנו בולטים לרעה בכל מה שקשור לאתרים הפיראטיים, אין לי איך להגדיר את זה, לחוצפה הישראלית שבהנגשת התוכן הפיראטי למשתמשים, מבלי חשש, מבלי שהמדינה כמדינה עוסקת בעניין, הן בפן החקיקתי והן בפן האכיפתי. אבל אני רוצה להיות אופטימי בשיחה שלנו ולומר שלערכתנו וממה שאנחנו שומעים, משרד המשפטים מקדם יוזמה בהחלט ברוכה שהולכת לעסוק בעניין, הצעת חוק שיוזמת שרת המשפטים, שבהחלט מגיע לה קרדיט בעניין הזה, והולכת בהחלט לתת מענה לתופעה הזאת שנקרא פיראטיות ברשת האינטרנט, על מנת להגן על בעלי הזכויות ועל התרבות הישראלית. יש מי שיגיד לך שהגיע הזמן, וגם חלק מהאנשים התחילו לפעול בעניין ולמצוא מודל אחר, אולי דווקא לעשות תוכן חופשי, מודל תשלום אחר. אנחנו שומעים את הטענה הזאת. זו טענה, אין לי איך להגדיר אותה, אלא טענה פופוליסטית שכזו בתחום שלנו. כי קודם כל אנחנו רואים את ההתקדמות, ואנחנו רואים את הפלטפורמות שהולכות ומתפתחות ומעניקות אפשרויות לשימושים אחרים לציבור. מה שקורה בתחום הטלוויזיה, מה שקורה בהחלט בתחום המוזיקה, כל ההנגשה של התוכן בהחלט בצורה הרבה יותר זולה ודיגיטלית שקיימת היום. אבל יחד עם זאת אסור לנו, ופה זו נקודה מאוד מאוד חשובה, אסור לנו להשתמש בטענה הזו, ככל שהיא נכונה או לא נכונה, ואפשר להתווכח על זה, אבל אסור לנו להשתמש בטענה הזו על מנת לתת במה וגב לתופעת הפיראטיות. אנחנו גם מעריכים, רק משפט אחרון, אנחנו מעריכים שככל שתופעת הפיראטיות תלך ותפחת, אנחנו מעריכים שיקומו יותר ויותר חלופות זולות יותר ודיגיטליות. מוטי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. אבי הבטיח בית.